השמיים מושכים אותך לים, הרוח מתחזקת, עוברת ואוספת את כל מי שנתקע בערך, תרים את היד והיא בדרך. איך בצהריים כשחם והאוזניים קולטות רישוש ישר, שבבטן קורא אליי בסתר, זה לא נכון, זה לא בסדר, אני רוצה הילוך חוזר, ואין יותר עוד זמן אחר, ולכן מישהו שעוצר שעומד להיגמר. בור לי את השגרה כל פעם מחדש, עכשיו כשאת סובלת ומגדלת ילד, חשבת שכך יהיה בסדר, זה מסביבך ולא מעבר, ואין יותר עוד זמן אחר, סליחה.